הקדוש ברוך הוא מגיע בשיא עוצמתו, ושכנתי בתוכם. מה זה משכנתי בתוכם? זה לא רק דבר אמורפי, איזה ענן. זה גם המון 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 מצוות מפורטות שמתקיימות דווקא כאן הרבה יותר מאשר בכל מקום אחר בעולם. זה מביא הן השכינה הכי הרבה מאשר לכל מקום אחר. וחז"ל אומרים ששלושה דברים מסרו את ישראל את נפשם עליהם ונתקיימו בידם, ושלושה דברים לא מסרו ישראל נפשם עליהם ולא נתקיימו בידם. מסרו ישראל את נפשם עליהם, זה ברית מילה ושבת ולימוד תורה, ונתקיימו בידם. לא מסרו נפשם ישראל עליהם ולא נתקיימו, זה בית המקדש ושמיטה ויובל. מה אומרים לנו חז"ל בזה? שמצופה מאיתנו ונדרש מאיתנו למסור את נפשנו על המקום הזה. למסור את נפשנו זה לא בהכרח למות, למסור את נפשנו זה לחיות במסירות נפש למקום הזה, ואז הוא יתקיים בידינו. ככל שנהיה מסורים למקום הזה, בסופו של דבר הוא יתקיים בידינו, ונתקן את מה שחז"ל אמרו שלא מסרו את נפשם עליהם. וזה הדור שלנו שקיבל את המתנה הזאת של הר הבית, ועד השנים האחרונות די בעט בה. זה המצווה של הדור שלנו, למסור את נפשנו על המקום הזה ולחדש אותו, ועל ידי זה נזכה שיתקיים בידינו. וחז"ל אומרים, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו החריבו. מה זאת אומרת כאילו החריבו? מה, אני לא החלטתי? בוודאי, בגלל שכל דור מצווה לבנות מקדש. ברגע שלא בנית מקדש, סימן שאין לך מסירות נפש המספקת לבנות בית מקדש. לכן, כאילו החרבת אותו, כי השארת אותו בשיממונו. אז אני מקווה שהעולים לרגל הרבים שעולים ומתרבים בשנים האחרונות, לשמחתנו הרבה, יביאו לנקודת האל חזור הזאת שתחשב לנו המסירות נפש, שיתקיים בידינו המקום הזה ונוכל לבנות אותו מהרה. ואז לא נצטרך לשיר לשנה הבאה בירושלים הבנויה. שירושלים היא כל כך כל כך בנויה יפה, ובכל זאת אנחנו ממשיכים לשיר לירושלים לשנה הבאה, בגלל שעד שאין מקדש ירושלים לא בנויה, אפילו שהיא מאוד מאוד בנויה. אז נקווה שנוכל להתחיל לשיר בליל הסדר ובכל הפעמים שאנחנו שרים ברוך השם שירושלים בנויה, לשמוח במה שכבר בנוי, אבל לייחל שהמבנה העיקרי שאמור להיות פה בירושלים גמור, יקום ויעמוד על מכונו. ואמרו אמן. אמן.